שלום! יואל, שמעת על כוח העל שיש למודלי שפה? מה, הם כבר יודעים להכין לנו קפה? הלוואי כמעט, אבל עדיין לא. מסתבר אבל שמודלי שפה ממש טובים בלהבין את נפש האדם. תשמע, זה נשמע כאילו עומד להיות לנו שוט מעניין היום. האמת, שיהיה ממש מגניב. אנחנו הולכים להשתמש במודל שפה ובידע שלו על מנת לשערך תוצאות של סקר שנעשה על תושבי אזרחי ארצות הברית. אבל זה לא עומד להיות סתם שימוש נאיבי במודל שפה, אנחנו יודעים לעשות שם איזשהו טוויק יצירתי, הולך להיות מעניין, אז הצטרפו אלינו לשוט! טוב חברים, אז היום אנחנו בגרסה מיוחדת של One Shot Learning. הכבוד הוא לי לבוא ולהתארח אצל יואל בסיאטל, הקרירה, לא יודע אם אתם רואים על הסטאפ הזה, אנחנו בבית אמריקאי טיפוסי, ובגרסה אמריקאית אז הבאנו ג'ק דניאלס, from Tennessee, למרות שאנחנו בוושינגטון סטייט, ובגרסת המטייל הקטנה, שלום לחיים. תופס. ותודה ליואל. חיים. תמיד זה שמדבר ראשון אחרי השוט, נכון? כן, אני נהנה מפה. יפה, יאללה, אז אני אדפק. אז מה אנחנו עושים היום? היום אנחנו ניקח מודל שפה. ניקח מודל שפה שאנחנו כבר כולנו משתמשים במודלי שפה, ChatGPT, Gemini, Claude, משתמשים בשביל כל מיני משימות אינפורמטיביות, סיכומיות, סיכום של התשובות. כל הדברים הקלאסיים, הסטנדרטיים. היום אנחנו רוצים לקחת את המודלים האלה המאוד עוצמתיים ובעצם לשאול שאלה טיפה אחרת. האם המודלים שהם כל כך חכמים בעצם קצת מבינים יותר לעומק, מבינים התנהגויות של אוכלוסייה? האם אנחנו יכולים להשתמש בהם של להבין איך בני אדם מתנהגים באופן כללי? ואיך אנחנו בתור בני אדם בודקים איך בני אדם מתנהגים? מה הכלי הכי טריוויאלי? סקר. סרווי. אז סרווי לוקח אוכלוסייה, שואל שאלות ובודק מה את ההתנהגות שלהם. אז אנחנו ניקח מודל שפה ונבדוק, דבר ראשון, האם הוא יודע לסמלץ תוצאות של סקר. אנחנו פשוט ניתן לו סקר. היום ספציפית פשוט ניקח סקר של בני אדם, איפה הם מבזבזים את שעות היום. האם הם ישנים, כמה זמן הם משחקים, לומדים, כל הדברים האלה. ניתן את הגדרות הסקר למודל שפה ונבדוק האם הוא יודע לחזות נאמנה. כנראה שהוא יעשה עבודה לא רע, 2025, אבל לא מושלמת. אז אנחנו בעצם נבדוק בשלב השני, האם אנחנו יכולים לקחת את המודל ולתת לו איזשהו שדרוג. אנחנו בעצם ניקח ונגדיר ממדים שאנחנו יודעים שמשפיעים על ההתנהגות האנושית בסקר הזה, למשל גיל. נכון? גיל משפיע. גיל משפיע על רוב הדברים. אז אנחנו עושים משהו דומה קצת ל-chain of thoughts, אבל קצת שונה. אנחנו בעצם נגיד למודל לסמלץ כמה תוצאות סקר, או את אותו סקר, אבל על פני המימד הזה, על פני קבוצות גיל שונות. וזה נותן לו עוד אקספרסיביות, עוד דיוק, עוד גרנולריות, שבאמצעותה בתקווה נוכל להעלות את הדיוק של המודל. מעולה? צא הדרך? יאללה, צא לדרך. יאללה. אורייט. אז הסקר שאנחנו היום מסתכל עליו, הוא הסקר הבא, שמגיע מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה האמריקאית, פה אמריקה. כמות השעות הממוצעת המבוזבזת פר יום, פעילויות מסוימות. יש פה גם פילוחים לפי מין ויום, ואנחנו לא כל כך מעניינים, רק בטוטל, אז הנה יש לנו פה פר פעילות כמה שעות, למשל 9.8 שעות בממוצע ביומי, כמובן שזה נסכם ל-24, לפרסונל קר, אינקלודינג סליפ וכו'. אז בואו נעתיק את המדאטה הזה, אנחנו פשוט, יש כמה אפשרויות, אנחנו פשוט נעשה show table, נעתיק את כל הטבלה הנחמדה הזו. פה יש הרבה נתונים, כל מיני פילוחים. אנחנו מעניין אותנו, הסקר מבחינתנו, ה-ground truth, זה עבור כל אקטיביטי, כמה שעות בני אדם מבזבזים על האקטיביטי. בדיוק. בממוצע כמובן. אז משהו מגניב שיואל לימד אותי, זה כשמעתיקים מגוגל שיטס ורוצים להדביק למחברת, כמו תמיד אנחנו מתחילים מחברת ריקה, אז טק, הוא מביא לנו את זה ישר עם הסטרינג IO וכל מה שצריך. בואו נראה איזה דאטה קיבלנו. האמת, חביב פלוס. עכשיו אפשר להעיף את ההדר כי יש לנו כבר הדר והוא חושב שאין, אז בואו נעיף את זה ונשמור את זה למשתנה שנקרא לו df ground truth. ובואו נראה איך הדבר הזה נראה. יפה. אפשר על הדרך גם לשנות את הדבר הלא פייתוניסטי הזה. פויה. קרא לזה hours spent ground truth. בואו נוריד את נעשה היא קטנה, נעיף גם את המחאות, וקיבלנו משהו חביב. אוקיי, זה בעצם תוצאות הסקר האמיתי שאנחנו רוצים... זה הגאונט. אני רוצה לשחזר אותם באמצעות מודל שפה שאנחנו לוקחים
מן הטבע. כן. איזה אחד שהוא לא אמור בהכרח להכיר את זה. מהמם, אז יפה, בוא נכתוב לו פרומפט. אוקיי, זה מה שמודל שפה עושה. ואנחנו הולכים להזין לו... בהחלט. יפה. אז אנחנו, לפני שנכתוב את הפרומפט, בעצם אנחנו מצפים מהמודל שפה הזה לשחזר סקר. ויש הרבה פרטים בביצוע של סקר, כמו... ההגדרות של הסקר בכלל, מה השאלה? מה השאלה? מה זה אקטיביטי? מה זה פרסונל קר? מה זה אומר הגרנולריות? האם זה שעות עגולות או חצי שעות מותר? או כל מיני הגדרות שהן מאוד חשובות למי שעושה סקרים. בדיוק. אז עכשיו, למזלנו, מודלי שפה יכולים לבלוע הרבה טקסט די בקלות, אז זה מה שנעשה לו, בוא נזין לו את זה, למה לא? זה איפה שהוא אמור להיות פה. אז בואו נצא מהטבלה החביבה, ונחפש את המידע על הסרוי שלנו, שזה אמור להיות... הלינק השמאלי, אם אני זוכר. אז נכנסנו פה, התבחבשנו פה. בדיוק. אז יש פה American Time Use, פה זה summary, זה התוצאות ממש, אנחנו לא מחפשים את התוצאות, אנחנו מחפשים את שים לו בפרום, קצת ליקאג'. לא, זה ממש זה. אז הנה, יש לנו פה איזשהו technical note, וזה תכלס, בוא נראה מה יש פה. אז יש פה בעצם את הפרטים של ה-survey methodology, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, נכון? 2003 זה קרה. זה התחיל מ-2003, וב-2024, 7,700 משתתפים, אנחנו רואים שגם... החל מגיל 15 ומעלה, ולא לפני. אגב, שזה מעניין, כי הממד שאנחנו היום נוסיף בהמשך, זה בדיוק הגיל, אז בואו נזכור גם שזה מגיל 15. נזכור שזה מגיל 15 בהחלט. יפה, ויש גם כל מיני הגדרות, מה זה hours per day, לפי שעון של 24 שעות ביממה, people who did activity, אלה שלא, כל מיני employment, זה חשוב. פרטים יבשים וחשובים. וגם כמובן פירוט פר קטגוריה, מה היא אומרת. This category includes... יפה, אז אנחנו בעצם נעתיק את העושר הזה. מסכים איתי שזה עושר, יואל? עושר ועושר ועושר. איך אני עושה את זה? הרבה עושר. כמה טוקנים הדבר הזה, אלוהים ישמור. כן, אבל אני מאמין שהוא יסחוב אותו. הוא יסחוב. אני, כאילו, לקרוא את כל זה הייתי נרדם. הוא, המודל, אוכל אותה. אוכל אותו. תביא, שוקי. יאללה, אתה תצליח יותר ממני להעתיק טקסט. לא יודע. תשמע, אנחנו בתנאי שטח, אין לנו עכבר. אנחנו על מזוודה פה. עם השיפט, הצלחתי. יפה, אלוף. הלאה. יפה, אז בואו נשמור את הדבר הזה בתוך משתנה. נקרא לו Technical Notes. Technical Notes. תכלס הוא לא מעניין, אנחנו פשוט נחביא אותו. לא מעניין. טריק חמוד בקולאב זה שאפשר לתת טייטלים לדברים, לתאים ספציפיים עם סולמית שטרודל טייטל, ובום, ואז אפשר להקטין את זה. כן, אז בוא נשים פה. יאללה. זה גם... טייטל. עם הסולמית לפני. לא, לפני. ככה? לא. הופה. תן טייטל יצירתי. Technical Notes. אתה ממש יצירתי היום. נכון? המודל שפה, ה-diversity, וואו. אוקיי, עכשיו תקטין אותו, שלא יחפור לנו, שיצא לנו מהלב. יפה. תודה. עכשיו אנחנו פשוט נכתוב לו את הפרומפט, פרומפט רגיל. עשינו הרבה כאלה. אוקיי. Following is a technical note of... סליחה. of a survey that you will need to replicate. בואו נהיה רגע מדויקים ונגיד לו the technical notes does not have the results. אנחנו בעצם מכווינים אותו רק כשיש פה את ההוראות, אתה אמור לסמלץ את המתודולוגיה של הסקר. which you will need to follow. זה דבר ראשון. בואו נזין לו את ה-technical notes. הרבה פעמים טוב כזה לעשות כמו סוג של סקשן, שיהיה ברור למודל כל סקשן מה הוא אומר. בדיוק. אז הטאסק שלו. Your task is to estimate the average daily hours spent for each of the following activities.
נכון? אמרנו שזה per activity. כן, אני חושב שזה 10 פעילויות, שינה, משחק. אז בואו נקרא לזה list, לא נקרא לזה activities. activities. זה משתנה שעוד מעט נאכלס. ומה אנחנו רוצים? respond, מה? רוצים לעבוד עם דאטה, נכון? כן, אז, בוא נעשה את ה-structure. אוקיי, structure, respond with only. with a JSON אל תחפור לנו פה. object, נכון, where each key is the activity and the value is the estimated average daily hours. בואו נקה, שלא יהיה שבר בין 0 ל-1, נגיד לו בין 0 ל-24, שכאילו בדיוק, דטרמיניסטי וקל. יכלנו אגב לייצר גם אובייקט של JSON ולהגיד לו שזה ה-key הוא string וה-value הוא כאילו number וכו'. מה שתת לו סכמה עם ה-API. סכמה, אבל אני חושב שבשביל לפשט אנחנו נמשיך כך. between 0 to 24, כאמור. יפה. אוקיי. ואין את ה-Object Activities, אנחנו צריכים לייצר אותם. נייצר עוד מעט, כשנכניס את זה לאיזה מודל נשתמש? נראה לי הפעם אנחנו נשתמש בג'מיני 2.5 פלאש לייט, ככה קליל, חביב, יעיל. אוקיי, בואו ניקח איזשהו סניפט ככה לקלילות. יש פה מה שנחמד בג'מיני לאחרונה, כן, בשנה, שנתיים האחרונות, שסוף סוף נהיה קל להשתמש במודלים של גוגל. שיפור משמעותי. יופי, אז יש לנו פה קליינט, לידה. אנחנו נשתמש, שוק אמר, אנחנו אומנם יצא לאחרונה ג'מיני 3 גם, אבל אנחנו רוצים דווקא לקחת מודל שבתקווה לא ייתן 100% הצלחה. כי אנחנו רוצים אחרי זה אמרנו לתת לו חוזק עם העוד מימד של גיל. אז בואו ניקח את פלאשלייט גם מהיר וגם בתקווה לא יהיה מושלם. הוא גם יותר חביב על החבר'ה שבבית שבטח רוצים להריץ בלי להוציא כסף מכיסם, אז כן, הפלאשלייט יותר מאפשר זאת. נכון, עכשיו עוד שנייה הוא יצעק שאין לו את ה-API key. נכון. הנה missing argument, API key. אז שוב זה חינמי, נכון? אז או שלא יודע, נכון? יש איזה כמה חינם ביום. לא אמור לבעיה. לא אמור לבעיה. אז בואו ניקח, יש לנו פה את ה-API key שלנו. Gemini API. אופס, סליחה, מה עשיתי? נכון? סע. בואו ניקח את זה גם, טיפה, שאם בכל זאת מישהו רוצה להשתמש, המחברת כמובן זמינה בגיטהאב שלנו, אז אתם מוזמנים לקחת, בדסקריפשן. לשחק עם מודלים אחרים, יש לכם כסף לג'מיני 3. תרביצו ותשתפו איתנו. אגב, גם מי שרוצה, כמובן שיש לינק גם לסרוויי, אם תרצו לעיין בו ולהשתמש. נכון. אוקיי, יש לנו תשובה. אוקיי, זהו, סיימנו? סתם לא, כן, לא. יאללה, בואו ניקח את הפרומפט, נרביץ איתו. אז שוב יש לו את ה-activities, אז df ground truth, שוב זה המודל שלנו, זה הדאטה שלנו, זה ה-activity שלנו, מתישהו ייתן לנו, ויש לו גם, זה ייתן לנו series של ה-activity, נכון. על מה, אוכל סרטים, יופי, זה ה-list של ה-activity, וכמובן שאנחנו ניתן לו את זה בסטרינג עם אנטרים, וניקח אותו לפה למטה. נראה לי כדאי גם שיהיה לו סלש אין בהתחלה. לא, זה בסדר. זה בסדר, זה בסדר. technical notes, זה. יופי. בואו נראה עם ג'מיני לייט עד כמה הוא מהיר, עד כמה הוא חכם. בהחלט. בינתיים, זה עומד לחזר לנו כנראה ג'ייסון, ובתקווה שום דבר מעבר לג'ייסון, כי זה מה שביקשת ממנו יפה. מה הולך פה? שפחות קרה. מה אוקיי, understand. אוקיי, respond only with a JSON object and nothing else. נדגיש לו, לא רוצים חפירות, תן לנו JSON. באמת, מודל שפה פראי. בדיוק. אתה יודע, יש לי... את הפרומפט? כן. technical notes. תשמע, אני חושב
בלי קשר, בוא נראה אם זה יעזור לו. שוב, אפשר להמשיך לפרוט את ג'ני, אבל בלי קשר לזה שהוא חופר ובסוף בטח ייתן לנו את התוצאות, לא עם ג'ייסון או לא בטיח. בלי קשר, אני רוצה שנייה, ואולי זה יעזור לו בלי קשר, זה טמפרטורה. שכדאי... No, activity is not defined. מה? לא הרצנו את הפרומפט. כי עשינו... לא, איסטו. לא, F, נכון. לא, F, כי זה עדיין לא. סורי, יאללה. ואני רוצה גם לתת לו הנה, עכשיו... אוקיי, תודה. אבל רגע, אני רוצה לתת לו בטמפרטורה 0, חברים, באגים קוראים לכולנו. תהיו סלחנים. כולם. אנחנו לא עורכים פה. one shot ל... one shot, זה shot של... אני רוצה אבל לתת לו טמפרטורה 0, כדי שיחרי זה את הארגמק שלו, שלא יהיה רנדום. בדיוק, אנחנו לא רוצים שיהיה יצירתי בעצם. אנחנו רוצים שייתן את הוודאות הכי גבוהה. אז בואו נוסיף... בואו נחפש אותה. שזה הדברים שאני לא זוכר בעל פה, כמה שזה קל ל-API, הוא עדיין לא 100% בקלות שלו. זה נראה טוב. בואו נראה. יש פה זה. הופ. הנה, יופי. אז הנה הג'נרט שהשתמשנו בו, מודל קונטנט, ואפשר לתת קונפיג. שזה טייפס, אגב. בואו נראה מה זה טייפ, זה אימפורט שיש לנו, הנה. אוקיי, אז רק שנייה, לאט. דבר ראשון נביא את לא פה. את הקונפיגורציה, רק טמפרטורה, נשים 0. והאימפורט הזה. מהמם. תודה. יש משחק. אוקיי. יפה. עכשיו יש לנו ג'ייסון. עכשיו בואו נפרסם אותו. אז שוב, כמו ששוב... אגב, הוא כבר חבר, כן. הוא עובר לנו אובייקט, נתן שעות פר קטגוריה. לא בהכרח טוב, אבל חבר. נכון. כן, יש פה איזשהו פרסום טקסטואלי, כי מתחיל עם הג'ייסון למעלה והטיקים למטה, וכמו ששוקי אמר, אפשר לעשות structured decoding, שעושה את זה תוך סכמה וזה, אבל כרגע בשביל הפשטות, אנחנו רואים דברים פשוטים פה ב-one shot learning. remove prefix. remove prefix של... תעתיק את ה... תעתיק מלמעלה. יותר קל עם העכבר, יותר קל לכתוב. כן, העכבר אצלי. remove suffix. אוקיי, אז זה מעולה. בואו נעשה import JSON ו-JSON.load string, וזה ייתן עכשיו, זה ה-JSON. אוקיי, עם זה אפשר לשחק. נעשה את זה תוך דאטה פריים. סיריס כלומר, נכון? אז אנחנו רוצים ככה, קודם כל reset index, לא נעשה את זה לתוך דאטה פריים, יותר נוח. קצת שלא יהיו פה one liner עצבני. אוקיי, עכשיו רק נעשה rename לקולום. activity, שזה יהיה אותו דבר כמו מקודם. היה לנו, הדאטה פריים המקורי, היה שתי עמודות, activity ו-hour spent ground truth. אז פה... כן, hour spent. פעם זה פרד, יפה, אבל יש לך פה, חסר פה סוגריים. איפה? במקום שווה סוגריים. איפה שווה? זה. rename, rename. סליחה, סוגריים לפני. איווה, יש. אוקיי, אז זה, היה לנו df ground truth, df pred. מהמם. אז שוב, יש לנו את df pred פה, יש לנו את df ground truth, שזה אותו מבנה בדיוק, רק שתי עמודות שונות, אז בואו נעשה merge. merge. כן, merge, בואו נקרא לזה merge. על עמודת האקטיביטי. יש לך שם טייפו במרג'. איפה? עוד שמאלה? merge, חשוב. זהו, מפה הדרך קצרה. אוקיי, קודם כל אנחנו רואים בעין אזורי חיוג. שהוא באזור. באזור? לא... אנחנו אוהבים מטריקות. בואו נשתמש במטריקה. איזה מטריקה נשתמש, שוקי? אז נשתמש במין אבסולוט, פרסנטג' ארוס, זה מטריקה שבעצם מתעלמת מפלוס ומינוס, אלא לקחת את שניהם בצורה אבסולוטית ומחשב את האחוז כאחוז מהשגיאה. אז מזיעים לה את הטרו. שזה df merge במקום ה-hour spent ground truth. אוקיי, הנה. הלך. spent, כן. ופרד, זה פרד. כן. אוקיי, אז זה הבייסליין שלנו, כלומר,
שוב, אמרנו שאנחנו עומדים לעשות היום שתי גישות. הגישה הראשונה זה זירו שוט, בכלל לראות האם המודל שהוא עוצמתי בהבנת מידע וסיכומים וכל הדברים שכולנו מכירים ואוהבים, האם הוא גם מבין איך אנשים מתנהגים, אז האם הוא מבין? זה המספר, 0.47. מה זה אומר לנו? שוב, בואו נסתכל בעיניים, רואים שהוא יחסית מבין, אבל הוא טועה קצת. הוא טועה, כן, בעשרות אחוזים, זה בסדר, בסוף זירו שוט. כן, ואמרנו שבואו ננסה לשפר אותו עם גישה קצת יותר טובה, שיוסיף לו עוד מימד שיוכל לחשוב לפיו, נכון? לצמץ בעצם סקר יותר עשיר. יותר עשיר בממדיות, בגרנולריות, בעצם נייצר יותר קבוצות, ובתקווה, אם הוא ידע לדייק לעבור כל קבוצה, אז אולי הוא צריך לשפר את התשובה הכוללת. יאללה. אז במקרה שלנו אנחנו נוסיף מימד של גיל. אז יאללה, יכולנו לעשות כל מיני מימדים, ראינו בסקר באתר שיש שם גם מין, אפשר כל מה שרוצים, כרגע נלך לפי גיל לצורך הדוגמה. יפה, אז בואו נייצר קבוצות גיל, וכזה נעשה... מאיזה גיל נתחיל? מי הקשיב? מי הקשיב? גיל 15. 15, יפה. כמו מורה, נכון? אתה זורק שזה, מי? כיתה, מי הקשיב? נכון. אז בוא נעצור כזה... אבל צחוק זה חשוב, כן? כי אם אנחנו נגיד לו תסמלץ גם מגילים יותר נמוכים, פתאום יהיה יותר בייס למשחקים למשל, שעות שינה, זה חשוב. אז להיצמד למתודולוגיה זה מאוד חשוב. אוקיי, אז אנחנו קצת פשפשנו, ראינו שזה בגיל 15, אבל לא היה כתוב שם בדיוק עד איזה גיל, בואו נעשה עד איזה... נכון, יש עד 100, ניתן קביצות של 10 נניח. זו החלטה שלנו, זה כמובן יכול להשתנות, אז כן, אנחנו נייצר את זה כזה, בואו נייצר פשוט כסטרינג, כי זה מה שאנחנו הולכים להזין אחרי זה. למודל שפה שלנו, אז מ-age הזה ל-age בקפיצות של 10, נעשה ועוד 10. אוקיי, בקטים של 10. שוב, זה סתם ארביטררי, לא באמת משנה לצורך הדוגמה. ויופי, יצרנו קבוצות גיל די רנדומליות, ועכשיו כל מה שנעשה זה תכלס להעתיק את מה שעשינו קודם, עם מודיפיקציות קלות. אז הפרומפט שלנו הולך להשתייחס גם לקבוצות גיל. אז פה אנחנו לא ניגע, כי עדיין מדובר באותו סרוויס שצריך לשחזר אותו, בהינתן אותן technical notes. והפעם אנחנו רוצים לעשות משהו אחר. המשימה היא to estimate the average hours spent for each of, לא, כן? סליחה, for each of the following activities and age groups. אוקיי. ואז יש לנו פה age groups. ניתן לו פה את ה-age, זה הגרופ, נכון? נכון. ו-activities. אוקיי. ועכשיו אנחנו רוצים שהוא יענה לנו, שהוא יחזיר לנו בעצם JSON, אבל זה לא אובייקט, אלא זה כבר רשימה, שבכל רשימה יש את כל המימדים, כלומר age, activity ואת hour spent. אז אנחנו רוצים מה-JSON array, רגע דקה, רגע נעיף את זה, where each element has the following keys. כן. יפה. אז אמרנו activity, אמרנו age group, שאגב, סתם שיהיה לנו יותר נחמד, הופ, ומה שאמרנו קודם, שזה ה-hours spent, שזה הדבר הזה. estimate the average daily hour spent. כן, שוב, ברמה הטכנית ה-JSON הוא בפורמט אחר, הוא ליסט ולא דיקט, אבל זה אמצעים טכניים, בסופו של יום זה אותו דבר, זה סקר עם יותר output, יותר פר גיל, מה התחזית. יפה, אז אנחנו פשוט נריץ את זה כאן, נשתמש באותה קריאה, באמת שאנחנו כבר לא צריכים את המודל name, אלא רק מה-response, פעם נצטרך להזין לעוד משתנה, activities וגם age groups. שזה שווה למשתנה שיצרנו קודם. Age groups. Age groups. כמה שצריך לעשות לו את השרשור עם שור הרווח. אבל זהו. יפה. יש לנו תשובה. מה? רצתי. בוא נראה. רגע, זה F פורמט. שימו פורמט. תריץ עוד פעם, בוא נוודא שהרצת את זה. לא דדה. נו, איפה האוהב, הנה. They explain the data is collected code, but they do not know any figures or statistics. כן, אבל זה מה שאנחנו רוצים שתעשה חבר. I like to have process data. בוא, תעלה למטה רגע.
respond only with the JSON array. בוא תדגיש עוד פעם, תעשה, אוקיי, task to estimate the average daily hours spent for each of the following activities and age group. מה לא ברור, חבר? מה, נוריד את ה-estimated? לא יודע, לא. רגע, תרד למטה. קודם, אנחנו If לא you שינים. provide etus data, מה אתה רוצה? אתה רוצה שנדפיס את ה... בוא תדפיס את הפרומפט רגע. את כל זה, את הפרומפט נקודה פורמט. נראה שנייה מה יש לו, נוודא שהסוף שלו נראה כמו שצריך. לא. טוב, יש פה חתיכת חפירה. כן, תרד למטה. following, סבבה. זה כל הטכניקל נוטס. Your task is average spent for each of the following activities and age groups activities. Respond only with the JSON or each of the following keys. Activity. אפשר לנסות רגע? כן? הוא חופר לי, אני חופר לו חזרה. די. נעשה ככה. You must respond with your estimation of the survey results. respond only with the JSON. לא ידע, אולי עכשיו זה. שוב, צריך... הוא לא אוהב אותנו, אה? מה זה המודל הזה? נעבור מודל? אפשר לעבור מודל. תרחס, בוא נעבור מודל. 2.5 לייט. הוא לא חבר. אני נעשה את הפלאש. אולי. נעלה דרגת קושי, פלאש. יאללה, נריץ את הכל. ושוב, בואו נראה, הרצנו את הבייסליין עוד פעם, רק נוודא. age groups. מה? למה הוא חושב שיש פה age groups? רגע, נראה לי, אני יודע מה הבעיה. פרומפט. רגע. דרסתי אותו. בואו ננסה, לאט לאט, מסודר. זה רץ, נתן פרומפט, נכון? רגע, בוא נראה. איפה הוא? אני עושה לו אינטראפט, לא יודע איפה הוא רץ לי, הוא בתא אחר. אוקיי, עוד פעם. רץ, יופי, רץ. בואו נראה, נותן תוצאות סקר ג'מיני 2.5 פלאש, תופים, מכולות. תהיה חבר. איתי היום, אה? כן. טוב שאנחנו בלילה בארצות הברית, הוא מודל אמריקאי, הלך לישון. אבל המשרדים של גוגל פה, או! טוב, נתן משהו. 0, לא, זה לא טוב. מה נסגר איתו? מה זה? וואו. טוב, אנחנו נדבק את זה ואנחנו נעשה fast forward כדי שאתם לא תסבלו מהדבר הזה. לגמרי. תשמעו. נכון... הפרצוף שלי אומר הכל? שמת, כמה הוא אמר שעולה לאופן AI כל הנימוס הזה שמבקשים כל פעם פליז מזה על הטוקן הזה? באמת שעולה הרבה. מה שעבד במקרה הזה, הוספנו את המילה פליז. כי הוא סירב, הוא אמר, אני לא יכול להגיב על זה, אין לי את תוצאות הדאטה, לא דידה. בבקשה, מודל, תהיה סחבק. איך אומרים סחבק באנגלית? תהיה פלא. פלו. תהיה fellow, please be a fellow and respond, וזה עזר. The good fellows. כמובן, חשוב להגיד, זה מאוד שברירי פה, אנחנו מדגימים פה עיקרון. פרומפט אנג'ינירינג, צריך את זה. לקחת את הרעיון הזה לפרודקשן או ל-use case אמיתי, צריך קצת יותר לעבוד באופן כללי. נכון. אבל לא לעשות את הנפנופי ידיים שלנו, זה שנקרא, אין בנאמר המלצה לפעולה כזו או אחרת וכו'. יפה. אורייט, אז... כשאנחנו מריצים את הדבר הזה, אז אופה, נריץ את זה אפילו שוב, ונוודא. אז יש לנו בעצם את המערך הזה, נכון? עכשיו נותר לנו לפרסר אותו. אז בואו נעתיק גם מה שהיה לנו קודם. אז נעתיק מפה את הדבר הזה. פה זה פורמט קצת אחר. את האובייקט שלנו, יפה. זה סתם מהדיבוג, לא מעניין. אורייט. יפה, אז יש לנו אובייקט JSON, lines. עכשיו פה זה לא דיקט, אלא מערך של דיקטים. מערך של דיקטים, אז לדעתי אפשר להזין את זה לדאטה פריים. יאללה. אופס, יש לי טייפו לדעתי. פצצה.
יאללה. אז זה הפעם יקרא DFH פרד. נשנה את השם של ה-hour spent. ונשנה... לפי קונבנציה. ונשנה את ה-hour spent בהחלט. rename לקולומס ל-hours spent. קהלי, כשעובדים עם קולאב, עם ג'ופיטר נוטבוק, מאוד מהר, קל להגיע למצב שהכל מאוד מלוכלך, אז בואו ננסה בכל שלב לשמור על קונבנציות, על דאטה. אז עכשיו אנחנו נעשה פשוט group by. group by מה? activity, כי לא מעניין אותנו עכשיו הקבוצות. אנחנו רק רוצים לנסות לבדוק שאנחנו לא בעצם, שאנחנו בתקווה מצליחים לשפר את התוצאות. כלומר, הדאטה על כל, הפרדיקציה על כל קבוצה אולי מעניינת, אבל כרגע רק צריכים לשאול האם זה עוזר למודל לשפר את תוצאות הסקר שהן לא קשורות לגיל. נכון, ואנחנו נחזור בסוף לעוד מוטיבציות שיכולות להיות לנו מהדבר הזה. אבל כרגע אנחנו מנסים לייצר פה בעצם את הסטטיסטיקה שלנו, כן? עכשיו אנחנו בעצם מחפשים עוד פעם את האקטיביטי, אז DF, אני פשוט, נראה לי, אני יכול פשוט, פשוט יכול לדרוס את הדבר הזה. וגם, נראה לי שכדאי שככה, בשביל הסנטי, בואו נראה שהאוור ספנד שלנו לפחות הוא קרוב להיות 24 שעות. נכון, זה תמיד בריא לבדוק את כל הסנטי האלה, זה מאוד קל למודל לעשות 24, הוא לא מצליח כל כך. באזור אבל. הוא באזור. באזור. כנראה שגם פה יכול להיות שהם יכולים. סתם מסקרן, ברשותך שוקי, היה לנו את הפרדיקציה הקודמת, בלי פילוח לפי גילאים, האם הוא יותר טוב? קצת יותר טוב. שוב, לא מודל מושלם, מעניין לבדוק את ג'מיני 3, GPT 5. וכמובן שכן, גם שפה זה כן, בסקר שלנו רק בשביל להיות פיירים איתכם הצופים, אז זה כן 24 שעות. 0.01. לכו תבינו. אורייט, בסדר. אז עכשיו יש לנו את ה-age group, ואנחנו נעשה את אותה השוואה בדיוק. במקום להשוות לפי הפרד, הפעם אנחנו נשווה ל-age פרד. אז אותו דבר כמו שהוא עשה, אנחנו הולכים לעשות merge חמוד, ולאחר מכן חישוב של ה-percentage error. הפעם age פרד, ויהיה לנו DFH merged, אבל בצד ימין זה אותו דבר. לפני שישר קופצים ממטריקות, שווה רגע, רק פשוט להסתכל בעיניים, זה למה אנחנו רוצים פה את ה-DF merge, נכון? לראות בעיניים שזה make sense, שזה אותו אזור חיוב. בדיוק. רואים שזה בערך אותו דבר, בחלק מהמקרים. ובשביל זה באה המטריקה כדי לכמת את הדבר הזה, אז בואו רגע נראה, אנחנו רואים שבתוצאה הקודמת, כשהשווינו בזירו שעות על כל הקבוצה, אז קיבלנו 47% טעות ממוצעת, ובמקרה שלנו... תופים, ו... משהו הלך לאיבוד. אבל תעלה קצת למעלה, שימו רגע, תעלה אותי טיפה למעלה. כן. אני זוכר שהיו שם דברים, לא, בוא נראה. hour spent. רגע, לא, זה 300%, לא, 200% טעות. איך הוא הגיע ל-5.8? כנראה שהוא הרבה יותר גרוע. רגע, לא, סליחה, רגע. וואו, שוקי, הורדת את הלב. סליחה. השוויתי שני דברים. אז שוב, מה היה? בוא תגלול רגע למעלה. כן. זה היה 47. 47%. 47% טעות. זה היה הזירו שוט הראשוני, ובעצם בשיטה החדשה... זה ירד ל-38% טעות, משמעותית. שזה מגניב. רבע, 25% שיפור. אז בוא... בהחלט, עכשיו, אני חושב שמעבר לזה שאנחנו הצלחנו לשפר באמת בצורה, לפני שאתה ככה מסכם, לפני הצלחנו לשפר בעצם את הסרוויי, שזו הייתה המוטיבציה שלנו, ועכשיו אנחנו באים לספר לכם צופים שלנו היקרים, ניתן לעשות זאת על ידי הוספה של ממדים, כמובן שכדאי שיהיו... שצריך להיות מנומסים. רלוונטיים, ממדים רלוונטיים ובצורה מנומסת, כן? וגם מעבר לזה, אנחנו עכשיו הרבה יותר חכמים לגבי תוצאות הסקר, נכון? אם היה לנו פעם תוצאה שהפר אקטיביטי רק כמה שעות בוזבזו, או האמריקאים בילו בממוצע, עכשיו יש לנו מידע הרבה יותר עשיר, אנחנו יודעים את זה פר קבוצת גיל, ומודלי שפה יכולים לעשות הרבה דברים מגוונים כמו זה, לפי ממדים אחרים, כמו למשל מין, לפעמים גם אפשר לדמיין מועסק, לא מועסק,
ובכלל, אפשר לקחת את זה להרבה כיוונים אחרים, אפשר גם לג'נרט לפי פרסונות שאנחנו יכולים לחשוב עליהם. נכון, עכשיו בעצם היו כל מיני מאמרים ששחררו דאטה סטים של מיליוני פרסונות סינתטיות, אולי באמצעותם, כל פרסונה לשאול מה הוא היה מגיב על הסקר. בהחלט. אגב, עוד משהו שאפשר לעשות זה לבקש מהמודל להמציא מה הצירים, הממדים שלדעתו רלוונטיים לסקר. כל ציר כזה לפרוס לערכים. לפרוס אותו לערכים. שאוטונומוס... מה שנקרא אייג'נט. אייג'נט. ובעצם... אם אתה יכול לדחוף את המילה אייג'נט, יפה. עשה זאת. נוסיף לטייטל של זה ביוטיוב, אייג'נט. אייג'נט. אבל אגב אייג'נט, כבר אנחנו רואים אייג'נט של מפתח, אייג'נט של דאטה סיינטיסט. נכון. ובעצם פה זה סוג של אייג'נט של UX Researcher, שזה אחד התפקידים שלו, זה ללכת ולחקור את השוק, מה ההתנהגות, איזה מוצרים אפשר יעניינו אותו, נכון? זה בעצם בדיוק מה שעשינו פה. אז מסתבר שבאמת LLM זה חיה מאוד מאוד חכמה ומסוגלת לשחזר תוצאות מן הטבע של בני אדם, ספציפית פה אמריקאים, מגילאים מסוימים על שעות שבילו, וזה דבר מאוד מאוד עוצמתי. אתה רוצה לסכם יואל מה יאללה, היום? בוא נרוץ. זה מאוד מאתגר לי, אני פה עם העכבר. אז בעצם אנחנו התחלנו מהסקר הזה, הסקר המכביר במילים, שבעצם דיבר על, איפה זה היה? הנה, כמה אנשים מבלים את שעות היום על כל הפעילויות. טענו את זה לפנדס דרך גוגל שיט, שזה היה טריק נחמד. עשינו פה קצת פרומפט אנג'ינירינג. ג'מיני, לקחנו מודל פשוט, אך מסתבר שלא רע. לא רע בכלל, ובסופו של יום לקח אותנו דרך דאטה פריים, דרך פנדה, אז קצת... כן, היה פה דאטה מסאז'ינג. כן, בדיוק, נתן לנו פה תוצאות סך הכל לא רעות, אחת לאחת לא בול, אבל באזור חיוג, נתנו פה איזושהי מטריקה שבחרנו 0.47, יש פה טעות, יש פה מקום להשתפר, אז בואו נשתפר. אגב, גם הטעות אומרת שהוא כנראה לא שינן את התוצאה של הסקר הזה ספציפית, אז זה גם... שזה גם חשוב, כי בסופו של יום הדאטה הזה הוא דאטה מפעם, אולי המודלים כבר מכירים. המצאנו פה age group שלדעתנו יכולים להיות רלוונטיים למודל, זה הציר, ציר הגיל. שינינו את הפרומפט בהתאם, שיחזיר לנו עבור כל age group ואקטיביטי את הפרדיקציה. הוספנו פליז, חשוב מאוד. גם פה קצת מסאז' כדי לקבל בעצם את אותו פורמט, כדי שנוכל, שוב אם זה הקוד קצת יותר מסודר, אולי גם קצת פונקציות, פה, שם, עשינו קצת קופי פייסט, לא נורא, תסלחו לנו. עשה פרדיקציות, שוב, לא ראות, אותו אזור חיוג, ובסופו של יום תמיד נוח 6 מטריקה, כדי לראות האם שיפרנו, והתשובה היא 6 שיפרנו. בהחלט. אז שוקי, אני חושב שהתנהגנו למופת, אם המודל היה חוזה את ההתנהגות שלנו פה, בובה. אני חושב שאני נהניתי מאוד לגלות שמודל שפה מעבר לזה שהוא יכול להיות חבר אתה יודע, במשימות כאלה של יום-יום, הוא גם מאוד מאוד חכם. לגמרי. ויש לו ידע שחבוי בתוכו שיכול לחסוך לנו ולהשאיר את מה שאנחנו יודעים. יאללה, שוקי, היה כיף. יופי, אז תודה רבה. תראה בשעות הבא. ונתראה מסיאטל הרחוקה.